ספר שקוראים לו המלחמה האדירה. אז אתם יודעים שמסתכלים על הספר אפשר ללמוד עליו הרבה דברים מאוד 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 מאוד. אני לראות. בא לך לראות את הספר? אז יש לי הצעה. בואו ניקח ונחלק לכל הילדים ספרים. זה השם. איך קוראים לו? מלחמה אדירה. נכון. מלחמה אדירה. ומישהו כבר יודע גם לקרוא מה שכתוב למעלה? אור האייל כתוב למעלה. נכון, כתוב למעלה אור האייל. ובדרך כלל בספר כתוב איש אחד או שניים? שתיים. מאייר וסופר. גם מאייר וגם סופר. ובמקרה הזה מה יש לנו? רק סופרת. אז מי יהיה את הספר? אבל בא לי כבר לקרוא. היא גם סופרת וגם מאיירת. נכון מאוד, היא גם סופרת וגם מאיירת. בבוקר שמש בהיר שיחקו דן ואלון במגרש הריק מאחורי הבית. אלון מצא קרש? ותקע אותו בחול. מי זה דן ומי זה אלון? ומה כתוב פה? מי זה דן? אחר כך אנחנו נקרא את זה. דן זה הילד שמסע ראשון את המקל. תקרא, תקרא מצוין. ואני... דודה שלי אמרת, תקרא לדודה שלי, וחוקר את זה, ותקסח את הבשר. נכון. תראו. הוא אמר. איתי, אתה ממש הבנת את העיקרון של האיורים, יוצא מן הכלל. החץ הזה מוביל אליו. נכון מאוד. והחץ הזה מוביל אליו. פעם זה בצד הזה? נכון. ממש נדנדה. ממש כמו נדנדה בין שני ילדים. וזה מוביל לכאן. מצוין. אז אתה הבנת את העיקרון שכל פעם שיש לנו בועה, יש בחץ, אנחנו יודעים מי מדבר. מעולה. ואני אגיד לדודה שלי שלומדת קראטה, היא מנצחת את אבא שלך בקלות. רגע, מה קורה? בהתחלה זה היה אבא, נכון? עכשיו זאת דודה, ואתם כבר יש לכם כל כך הרבה שכל שאתם כבר יודעים שאחרי זה מי יבוא? המלך הרשע! וואו, אני אביא את המלך הרשע שלי, הוא יותר מסוכן מיד. ומה הוא מחזיק ביד? שרביט. ושרביט זה דבר טוב או רע? טוב. בדרך כלל זה טוב, אבל איך שהוא מחזיק אותו, מה יהיה? רע. וואו, זה מעניין. נכון, כי כאן הוא יכול להיקשף אותה. אנחנו רגילים לראות מלכים רשעים? לא, אני מפחד מחדשים. אז אני. נו, תגיד. אני אקרא למפלגת הגדולה שלי, היא תאכל את הדרקון שלך. מצוין. אז מה שאלמוג סיפר לנו, אלמוג זוכר בדיוק את הסיפור במילים שלו. הוא אומר, אני אקרא למפלגת... מה אמרת? אני... ואני תאכל את הדרקון שלך. נכון, אבל במילים של הספר כתוב משהו עוד יותר חזק. ואני אקרא למפלצת האיומה שלי. ומה היא תעשה? היא תטרוף. היא תטרוף. מה ההבדל בין לאכול ולטרוף? לטרוף ולאכול זה להרוג שאתה בולע אותו. אתה כאילו אוכל אותו לארוחת עשר. זה מילה נרדפת ללאכול. מה? לטרוף? לטרוף זה מילה נרדפת ללאכול? כן. נכון. מה ההבדל? נכון. אז כשאומרים אתה טורף, למה אתה מתכוון? כשאתה אוכל הרבה. הרבה, ומהר, ובכוח. מה מעניין במפלצת הזאת? מה יש לה? יש לה פה מאוד גדול, ויש לה... הפה זה חצי מהגוף שלה. כששאלו את אור האייל, מאיפה היה לה הרעיון לצייר את המפלצת הזאת? אז היא סיפרה שפעם היא קראה ספר של מורי סנדק, אתם רואים? ארץ יצורי הפרא. נכון, זה ארץ יצורי הפרא. את רואה את הספר הזה? ובספר הזה מה יש? מפלצות. ומה יש להם? תסתכלי מה יש להם. קרניים. גם קרניים, ומה עוד? מפחד. ציפורניים. ציפורניים, נכון. ואיזה סוג של שיניים? מחודדות, נכון. היא אמרה, אחרי שהסתכלתי על הספר הזה של מורי סנדק, אז היה לי רעיון לצייר כזאת מפלצת. וכך פרצה... המלחמה האדירה! אבא ו... דודה! והמלך הרשע! הדרקון! הנורא! והמפלצת! האיומה! עמדו והכריזו בכל... מלחמה! ציפורניים של ושר ונשפו. מה אתם שומעים פה כל הזמן שאני אומרת? של פו ושר פו. שין, גם את שמעת את השין? השתוללו
התגלגלו ונפלו ויללו. איזה עוד שמעתם פה? לא, נכון, כולם נעלמו. מצוין. איפה שמעת למד? אשתו? ללו. והתגל? גלו. ונף? לו. ויללו. מעולה. וכל מילה שומעים למד. ותסתכלו מה שקרה להם, מרוב שהם התחילו לריב אחד עם השני, מה קרה? נעלמו. אנחנו עוד לא יודעים שהם נעלמו. הם התערבבו. הנה, כי לא יש... כי לא יש את הראש עכשיו של הדרקון, ואז הם התחברו, ואז הם נעלמו. נכון, מה שאוריה עשתה, זה היא לקחה את החלקים של כל אלה שהצטלפו במלחמה, ומה נהיה מהם? נפלו. הם התערבבו אחד בשני, נכון? רואים איך שהם התערבבו? עד ש... נעלמו. אז מה קורה שעושים מלחמה? מה קורה לכולם? אפשר להיעלם. עלולים להיעלם. לאן נעלמים? לשום מקום. כשיש מלחמה, מה עלול לקרות? למות. אנחנו אפילו עלולים למות ולארץ. ולנו. הם השאירו את הקרש, את הקרש בה. נכון, והלכו לחפש טיפוסיות. נכון. שאתם רבים, זה גם נגמר בזה שאתם הולכים ביחד לחפש חיפושיות? לא. אז במה זה נגמר כשאתם רבים? לי זה תמיד דיבר שחסי רודף אחרי ואני רץ לי מאחורי, אמא או אבא. היה לי כיף, תודה רבה.